להט מציגה מגוון פתרונות בתחום הלייזרים, אלקטרואופטיקה, בקרת תנועה מדויקת וכן ציוד בקרה אלקטרוני. אנחנו מראים פתרונות מאוד מאוד מתקדמים לתעשיית הסמיקונדקטורס, לתחום הסיינטיפי, לתחום הצבאי, בלייזרים המאוד מתקדמים מהם בעולם ומערכות תנועה מאוד מאוד מדויקות. אנחנו מראים פה למשל לייזר מאוד מאוד מתקדם שרק לנו יש אותו היום בעולם. זה לייזרים שהם מה שנקרא mode hop free, SLM, single longitudinal mode, לייזרים עם קוהרנטיות מאוד מאוד גבוהה ויציבות מוחלטת, שלא מאבדים או לא מייצרים mode hop בכלל, גם על פני תקופה של שנה שלמה של פעילות של על פני אורך של 7 ימים, 24 שעות ביממה. הלייזרים האלה במקור פותחו לתעשיית הסמיקונדקטורס, להיות עם reliability מאוד מאוד גבוהה, אבל הם גם משמשים לאפליקציות נוספות אחרות כמו אינטרפרומטריה ברמה גבוהה ביותר, ויכולה לשמש למדידות בתחומים שקשורים בין אם זה מדעי או בין אם זה צבאי.